חדשות ספורט יום ראשון 13 במאי. הפועל באר שבע זכתה אתמול באליפות ישראל פעם שלישית ברציפות למרות הפסד ביתי של הפועל באר שבע 0-1 למכבי תל אביב משער של דור פרץ בדקה 44. מזל טוב ענק להפועל באר שבע על האליפות. זה היה ההפסד הביתי הראשון של הפועל באר שבע באצטדיון טוטו טרנר בליגה, והדגש על המילים בליגה באצטדיון טוטו טרנר. משחקים נוספים שהיו אתמול בליגת העל, בני יהודה וביתר ירושלים נפרדו בשוויון 3-3. לקבוצת ביתר ירושלים כבשו כחילה, עידן ורד בפנדל וסילבסטר. לקבוצת בני יהודה כבשו גורדנה בפנדל, צ'יבוטה, יונתן כהן. במשחק נוסף שהיה אתמול בליגת העל ניצחה מכבי נתניה 2-1 את הפועל חיפה. כדורגל, אלה הם הקבוצות שישחקו בעונה הבאה באירופה במוקדמות. הפועל באר שבע תשחק במוקדמות ליגת האלופות. ביתר ירושלים, מכבי תל אביב והפועל חיפה ישחקו בעונה הבאה במוקדמות הליגה האירופית. כדורגל, היום ינהל העונה בפלייאוף התחתון, הדגש על המילים בפלייאוף התחתון. היום תנהל העונה בפלייאוף התחתון, ואלה הם המשחקים שיהיו היום בפלייאוף התחתון, בנעילת העונה בפלייאוף התחתון. מכבי חיפה מול רעננה, שעה 20:00 שידור ספורט 4. במשחקים נוספים היום בפלייאוף התחתון, מועדון ספורט אשדוד מול קריית שמונה, עכו מול בני סכנין, אשקלון מול מכבי פתח תקווה. כדורגל, מכבי תל אביב זכתה אתמול רשמית באליפות המדינה בכדורגל לנוער. כדורגל, טובים מאוד הסיכויים שיובנטוס תזכה היום רשמית באליפות איטליה, לאחר שהיא כבר זכתה לפני שבוע מעשית באליפות איטליה. כדורגל, ליגה ספרדית. היום בליגה הספרדית ישחקו לבנטה מול ברצלונה. אתמול בליגה הספרדית ניצחה ריאל מדריד 6-0 את סלטה ויגו. כדורסל, היום בליגה הישראלית בכדורסל ישחקו הפועל תל אביב מול גלבוע גליל, נהריה מול הפועל ירושלים. כדוריד, ביום שישי זכתה באליפות המדינה בכדוריד הפועל ראשון לציון, ובכך היא השלימה דאבל. ונעבור לנושא שלא קשור בספורט, מזל טוב ענק וכל הכבוד לנטע ברזלי על השחייה שלה באירוויזיון. כל הכבוד לנטע ברזלי על ההישג העצום ועל זה שהביאה את האירוויזיון לירושלים בשנה הבאה. כל הכבוד לנטע ברזלי על ההישג העצום הזה. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.